הצמחים כבר צמחו, החורף עוד מעט נגמר, הנה החום של אוקטובר קצת מתחיל לחזור. זה עצוב. לא ככה אני ואתה ואנחנו אמורים למדוד עונות. זה כבר מתחיל להחליד. זו חלודה שעלתה על הצבע שאני ציירתי. אני חושב שהיא סמל, החלודה הזו. הציור הזה כבר הודפס שוב ושוב בכל העולם. בשבוע שעבר הוא עבר באופן זמני מקצה השדה שבו צויר. היה לי חשוב להעביר את הציור האמיתי ולא להדפיס, כדי שאנשים יתקרבו לזה, יראו את הטקסטורה, יראו את זה מקרוב. את בנצי ברופמן אנחנו פוגשים בימי ההכנות האחרונים לתערוכת הגרפיטי שלו, שכמותה כנראה עוד לא הייתה מעולם. אתה יכול לקחת? לא, רגע. לא, זה בסדר. ההפך הגמור מכל הקשר שהאומנות הזאת מעלה בדרך כלל. החול מזמן כאילו כבר ירד למטה. אולי אני צריך לשנות את הציור. אולי אני צריך לנפץ את השעון חול הזה, לעשות אותו מנופץ. Let's see that. Because I'm doing a birthday party for kids in graffiti style, and I'm doing a lot of humor in graffiti, something very nice. This is what I did in the beginning, because I feel that I need to do something now, like everybody. המכללה האקדמית עמק ישראל תרמה את האולם, וכל מי שעובד כאן עושה את זה בהתנדבות, בחלק מהמקרים גם מסביב לשעון. ועל הדרך עושים גם קצת הסברה, למשל במפגש הזה עם חברים בקהילת יהודי דטרויט. After a couple of days some guy called me and he said you must to paint my friend Vitali, he died a soldier, he fight on Kisufim, so this is the first portrait that I painted. I told myself that somebody else will do some nice humor workshops for kids, and I need to do that. I feel it. So I start to paint after that in Bar Eman. She kidnapped. כבר כמעט חצי שנה שהוא מרסס בספרי כאב של מדינה שלמה, על אלו שאינם ועל אלו שעוד לא הצלחנו להחזיר. This is Omer Shem Tov. This is the original canvas of Liora and Noah Argamani. We'll come today or tomorrow. And this is Simantov family. This is a birthday party. Yeah, the famous birthday party. For Kfir Bibas. It's in Tel Aviv. This is a print because it's on big wall. היי כפיר, היי ילד מתוק. מחר אתה חוגג יום הולדת, יום הולדת שנה, פעם ראשונה בחיים, ואתה לצערנו לא כאן בבית. This is in Berlin, in the Mitte. הוא בן 38, תושב מגדל העמק, אומן גרפיטי עם סגנון ייחודי שכבר הספיק לצייר על קירות בכל רחבי הארץ והעולם. הוא מתפרנס גם מהנחיות מפגשים וכיתות אומן שהוא מעביר. אני רגיל לראות כל סופש במכה אחת. כבר כמה שנים טובות, 30-40 ילדים מולי, שזה מלא זוגות עיניים. קופצים, מחייכים, פאן, כיף. אני אמור, בגיל 12 הייתי אמור להגיע לארץ, לעשות יום הולדת, לא דרך ציור שהוא במרחק קילומטרים אצל מישהו ששונא אותנו. אתה מגיע לצייר ילדה שנרצחה, בת 5, ואחותה בת 5, ואח שלהם בן 2. יש אין ספור מקרים כאלה. זה קשוח, מאוד. פחדתי מזה, אבל הלכתי על זה בשביל המקרים. אני הנטייה שלי לדבר הזה. למה? כי הוא אגרסיבי, ראית, נגיעה אחת, בום, אז אתה צריך להוציא ממנו ים של עדינות, שזה קטע. לא תמר, ילדה ברמנית במועדון טרנס בפתח תקווה, אופסי. והבעלים ביקש ממני בתחילת המלחמה, אחרי שנודע שהיא נרצחה, ותבוא, בוא צייר אותה בבר, איפה שהיא, המקום שלה. יש לך פינישים. עכשיו, נעשה קצת קצת קטן. נגיע מכאן.
ממש מסיבה, וכולו מהמסיבה. אני מכיר את הסיפורים שלהם. כל אחד פה יש לו משמעות גדולה בחיים. הייתה לו. אצלך עם חיים. במובן מסוים. שאלה מטורפת. שמנחיתה אותי. כי הם לא. אבל להם יש סיכוי. ולמה אתה עושה את זה? את כל זה? כי... אני בחיים, אני חייב לנצל את עצמי לטובת אנשים. היא עבדה, אשתי הצילה לשנינו את החיים. אני אפילו בדקתי איפה זה. ריים, מסיבה, צייר בלייב, אהבת חיי. וכשאמרתי לה חניון ריים, אז היא בודקת הכל. אני אמרתי, מה אתה דפוק? זה ליד עזה. זה 10 דקות מעזה, זה מסוכן, עוד בסוכות, עניינים, אני לא בא. ובדרך חייבה הייתי לאירועים כאלה. הרגשתי מאוד מהלייב, ציור, אלפי אנשים, מדהים, כאילו. התחלתי לצייר ב-4 לפנות בוקר, ציירתי עד 10-11 כזה, סיימתי את הציור, אז אמרתי זהו, אני מתפפל. את רעים הוא עזב בשישה באוקטובר, הוא הופיע שם עם ציור חי במסיבה שהייתה בלילה שלפני הנובה. אילו אשתו הייתה מצטרפת אליו כפי שנהגו לעשות בדרך כלל, מתקפת הטרור הייתה כנראה תופסת אותם רוקדים במסיבה, או כשהם כבר ישנים בצימר בבארי. סתמנו בבוקר, בום, כאילו זהו, מבינים שזה ברעים, מבינים שקרה משהו גדול, או מבינים בדיוק מה. אני ואשתי יושבים על הספה, רואים את הכל בטלוויזיה כמו כל מדינת ישראל. אז עלי... איפה שהיית? עכשיו זה טוב. אני רואה את העיניים שלה ב... העיניים האמיתיות גם. כי איתה דיברתי לפני שיצאתי מרעים. היא האחרונה שדיברתי איתה. אני יום אחד נסעתי במכונית ופשוט כאילו חשבתי, בונה, מה זה, מה אני מצייר, מה זה כל העיניים, מה זה כל האנשים האלה. אחת התגובות העיקריות שקיבלתי מהמשפחות זה, איך תפסת לו את העיניים? זה בדיוק העיניים שלו. כי זה הדבר היחיד שמתקשר. אז אמרתי, אני חייב לראות את כולם בחלל אחד. אני חייב שגם אנשים יבואו ויראו את כולם בחלל אחד. וככה בעצם נרקם הרעיון של תערוכה. מיד ידעתי גם איך יקראו לתערוכה, הסתכלו להם מהעיניים, obviously. את הרגשות שהשתחררו בערב הפתיחה של התערוכה, כשבני המשפחה והחברים עומדים ליד הציורים של יקיריהם שאינם, שום חלל לא יכול היה להכיל. חמל, היא תפסה פיקוד, הכווין את החיילים, הכווין את כל הלוחמים, היא הגיעה את כל הנערות, כל החיילות שמה. ושבת הארורה הזו, זו הייתה שבת האחרונה של השלושה ימים לפני שחרור. להיות אימא שכולה זה... לא חשב, לא... בגהנון, לא חשבתי על זה. לא לימדו אותה להכיל את זה. שואל למה אני עושה את זה? הנה, קיבלתי. שוב, העניין הזה שגורל אלוהים, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה, הוא אומר לי, בוא, יש לך תפקיד, יש לך משימה. ואני במשימה, תראה, זה שטח אש, שטח ספרי. הם מרגישים את זה מכף הרגל ועד הראש.
לוחם לא עוזב את השטח. לוחם לא עוזב את כשיש פצועים על הרצפה. ו... אתה נלחם עם הספרי. אני נלחם עם הספרי. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים הקפוצות יתרחו, והלב השומר לא להיפגע.